שלום, אני נופר הצלמת, ואני פה בשביל להראות ולהסביר על צילומי ניובורן. אז אם תמיד רציתם לדעת מה קורה שם מאחורי הקלעים, בואו תצטרפו אליי לסרטון הבא, ואל תשכחו סאבסקרייב ולייק לערוץ כדי שתוכלו לראות עוד תכנים מגניבים. קודם כל חשוב שנשאל את עצמנו באיזה שלב כדאי לעשות צילומי ניובורן. ובכן, ההמלצה היא בין השבוע הראשון לשבוע השלישי להולדת התינוק. והסיבה היא בעצם שאנחנו רוצים לתפוס את התינוק בשלב שהוא לפני הגזים. הם מתחילים לפתח גזים לקראת 2.5-3, מה שאומר שהם יהיו הרבה פחות נוחים לשיתוף פעולה, יהיה קשה להכניס אותם למנחי גוף מסוימים, וסביר מאוד להניח שהתינוק לא יישן במהלך הצילומים, מה שמקשה יחסית ליצירת סטים מורכבים יותר ואומנותיים יותר. כדי להבטיח חוויה רגועה, נעימה ובטוחה, עם תוצר גדול ובנק תמונות שבאמת יספק אתכם, בניתי עם השנים תהליך עבודה מדויק. זה פרוטוקול שמתחיל בהכנה מוקדמת ומבוסס על ידע, ניסיון והבנה עמוקה של הצרכים בגיל הרך. מה שזה בעצם אומר הוא שאף תינוק לא נכנס לפוזה או תנוחה שאינה מתאימה לו מבחינה גופנית או מבחינת המצב הרגשי שבו הוא נמצא. כל תינוק מצולם בהתאם למצב הפיזי והרגשי, תוך התאמה אישית של כל שלב, מהרגע שנכנסים לסטודיו ועד לרגע שבו נוצרת תמונה. אני בונה כל סשן מראש, בהתאם למין התינוק, המשקל שלו והעדפות האסתטיות שדיברנו עליהן מראש. אנחנו בוחרים יחד צבעים, טקסטורות ואביזרים, כדי שהתוצאה תרגיש שלכם. בצילומי תאומים נדרש תיאום מדויק, גם ברמה הטכנית וגם בהתייחסות הרגשית לתינוקות. אל תדאגו, אני אשתמש בכם ואגיד לכם בדיוק מה לעשות ומתי כדי לסייע לסשן. צילום ניובורן דורש דיוק, ידע וניסיון, אבל גם רגישות, שקט פנימי ויכולת לתקשר בלי מילים. חשוב מאוד לשמור על סבלנות, חשוב מאוד לשמור על רוגע. התינוק מרגיש כאשר מי שמחזיק אותו אינו בעל ניסיון. הסטודיו שלי מצויד בתאורה מקצועית, עדשות איכותיות ואביזרים בטיחותיים ונעימים, אבל מה שבאמת חשוב זה איך הכל מתחבר ביחד.
חלק בלתי נפרד מהצילומים הוא הבחירה האומנותית של הסטים והאביזרים. אחד הדברים שאני הכי אוהבת זה ליצור את הקן ציפורים. מדובר פה באביזר שאני מכינה בעצמי בעבודת יד. יש לו גרסאות שונות לכל עונה, אביב, קיץ, סתיו וחורף. משלב אלמנטים של פרחים, אצטרובלים וזרדים. כל סט שאני מעצבת מותאם בקפידה לצבעים שאתם אוהבים. לסגנון המשפחתי שלכם יש כאלה שבוחרים טבעי ועדין, ואחרים אוהבים צבעוניות ונוכחות.